שלום חברים, גם היום אנחנו נלמד שיחות הר"ן, התחזקות לימי בין הזמנים, ונלמד היום שיחה מ"ו. אומר רבנו הקדוש, צריך לשמור את המחשבה מאוד, כי ממחשבה יכול להיות נעשה דבר חיוני ממש. היום בכל הספרי ניו אייג' הסוד ועוד כל מיני, הם גילו בתור חידוש גדול שהמחשבה יש לה כוח לפעול. שהמחשבה היא בעצם משדרת לאיזשהו גלי אנרגיה על העולם, וזה משפיע וזה פועל. אז רבנו אמר את זה בשיחות הר"ן לפני יותר מ-200 שנה, שצריך לשמור את המחשבה, וזה מאוד חשוב, כי בני אדם נוטים לחשוב שעיקר הבעיה זה אם אנחנו עושים מעשים לא ראויים. אבל המחשבה זה מין עולם של הפקר, אז לא. ודע שכל בחינה שהיא גבוהה למעלה יותר אצל האדם, היא יכולה להגיע ולהשיג יותר. כמו למשל, עם הרגל, יכולים להשליך איזה דבר למעלה. אבל עם היד, שהיד יותר גבוה, יכולים להשליך למעלה יותר. והדיבור יכול להשיג ולהגיע יותר ויותר. אם אני צועק למישהו, יכול ממש לשמוע מרחוק. כי בדיבור יכולים לדבר למרחוק. והשמיעה היא גבוה יותר. יכולים לשמוע קול מרחוק מאוד, כגון כשיורים בכנס שריפה. כשקוראים נורמטיס, זה תותח, כן? יכולים לשמוע למרחוק מאוד, והראייה יכולה להשיג ולהגיע עוד יותר ויותר, כי בראייה יכולים לראות ולהביט על השמיים. נמצא שכל בחינה שהיא גבוהה יותר למעלה, היא יכולה להשיג ולהגיע יותר. והמחשבה היא גבוהה מאוד מאוד למעלה מן הכל. יותר גבוה מהפה ומהאוזניים וגם העיניים. זה ממש למעלה במוח. ויכולה להשיג ולהגיע למעלה למעלה, על כן צריך לשומרה מאוד. ידוע שבעל שם טוב אמרת ביידיש, טראכט גוט וציין גוט, תחשוב טוב, יהיה טוב. החשיבה שלנו היא משפיעה ממש על כל העולמות, ובוודאי עלינו. יהיה רצון שנזכה לחשוב רק דברים טובים, בעזרת השם.